שלום וברוך הבא לעמישוב צ'אנל. בסרטון הזה אני רוצה להדגים לכם כבל שבזרתו ניתן לחבר כרטיס מסך מחשב עם יציאת HDMI למסך חיצוני, למקרן או טלוויזיה עם כניסה VGA. זה הכבל, כולל בו במעגל כאן, ועושה את ההמרה בעצם מ-HDMI שזה שידור דיגיטלי ל-VGA. יש לנו פה מסך עם כניסה VGA ומחשב, כרטיס מסך של מחשב עם יציאת HDMI. נחבר ביניהם ונראה תוצאות מיד. נחבר. הנה. וגם פה. הפוך. הנה. רואים את התוצאות מיד על המסך. באיכות טובה. זה מספר מגוון הוידאו שצילמנו. הנה. תגדיל. מעולה. איכות מעולה. זהו, תודה. תענו מקניות באתר.